הרגע שבו אנחנו נולדים הוא רגע מאוד משמעותי. העובר במשך כל ההיריון נמצא בתוך הבועה של הרחם, הוא לא חשוף לגירוי חיצוני. אבל בעצם השנייה שבה הוא נולד זה כמו סרט צילום שנחשף בפעם הראשונה לאור. וזה בעצם מה שיוצר את התמונה. וזה מה שקורה לנו ברגע הלידה. אין ספק שההשפעה של הכוכבים משפיעה עלינו. כלומר, נראה שכולנו כבר במודעות מעבר לזה, אבל רק כדי להגיד שהירח, לדוגמה, הוא זה שגורם את הגאות ואת השפל, הכוח המגנטי שלו. מראים אוקיינוסים שלמים של מים במקומות מסוימים קילומטרים. אוקיי? כלומר, הכוח הוא פיזי. הגוף שלנו עשוי לפחות מ-80% מים. אז בוודאי ובוודאי שאנחנו גם מושפעים מהירח. תחשבו על ההשפעה של השמש עלינו. באיזה קלות כל מזג האוויר ישתנה, אם רק ענן קטן יסתיר לנו את השמש. עכשיו, לא רק שיהיה לנו יותר קר, גם המזג האוויר הנפשי שלנו משתנה בהתאם. עם טיפה תשומת לב, אנחנו כבר רואים שהדברים האלה משפיעים עלינו ברמה היומיומית בכל הגוף. כל כוכב יש לו את הטבע שלו, את התדר שלו. ועם קצת מודעות וקצת למידה, אנחנו ממש נוכל להרגיש איך הכוכבים האלה משפיעים עלינו ביום-יום. זה לא פיקציה, זה אמיתי לגמרי. וגם ברגע שנלמד קצת על הכוכבים ונדע לזהות, אז נוכל רגע לעצור ולחשוב, להגיד, הרגע, היום המחשבה שלי לגמרי מפוזרת. בואו נראה מה קורה במפה האסטרולוגית. אולי זה לא אני, אולי יש איזושהי השפעה שמשפיעה באופן כללי, אולי יש השפעה שמשפיעה על המפה שלי, על המזל שלי. ההשפעה האסטרולוגית היא השפעה ממש חזקה. עכשיו, אותו סרט צילום שנחשף הילד, התינוק נולד, באותו רגע מוטבעות בו ההשפעות של הכוכבים. וזאת מפת הלידה שלנו. כשעושים מפה אסטרולוגית זה בעצם צורת השמיים ברגע שאני נולדתי. ובעצם אחד הדברים באסטרולוגיה, שאני מאמינה בנושא של ההכוונה, זה שאנחנו לא סתם נולדים עם טביעת האצבע הייחודית הזאת, שהיא המפה האסטרולוגית שלנו. כל אחד מאיתנו הוא חלק של פאזל בעולם הזה. הבעיה שאנחנו מהר מאוד מאבדים את